גל של שריפות ענק והצתות תוקף את יהודה ושומרון בשבועות האחרונים. כאשר מספר שריפות הגיעו גם להצתות של אלפי דונמים ופינוי תושבים. מדובר בהתחלה מבשרת רעות לקיץ הקרוב. אחת הסיבות המרכזיות לשריפות הרבות היא טרור ההצתות שקורות לאורך כל השנה. בקיץ, כשהצמחייה יבשה, ההצתות גורמות לנזקים עצומים. התקנו בשבועיים האחרונים במשהו בסדר גודל של 25 דלקות, ולמעשה אנחנו מתמודדים עם כל הדלקות בשטחים פתוחים. קשה מאוד להגיע לשטח, השטח הוא מאוד מאתגר וטופוגרפי. אנחנו נעזרים ברחפנים כדי להגיע לנקודות, ואנחנו מצליחים לפענח את זה ולהגיע לתובנות שלמעשה זה מגיע משטח A. נראה שמי שאחראים להצתות הם ערבים שמגיעים מהכפרים בשטחי A. זה מעורר דאגה רבה כשברקע המלחמה בעזה הטרור הזה מתעצם. המערכה מול השריפות בקיץ הזה מסתמנת כהרבה יותר משמעותית. תושבי החוות, החקלאים ורועי הצאן מוצאים את עצמם בחזית. הם הראשונים שנפגעים. תושבים רבים מתנדבים לסייע לכל שכן ששדותיו בסכנה. גם כאשר השריפות פורצות במהלך השבת. מי שמדווח שיש לו שריפה בעצם הצתה בשטחי מרעה, קופצים לשטח בציוד באמת מינימלי שאנחנו קונים מהשטח מהכסף שלנו, אף אחד לא תומך בזה ואף אחד לא מאמן את זה. שמים חולצה על הפנים בשביל לא להיחנק מהשן ברמה כזאת, ומפוחים מחבטים, פשוט נלחמים ביש עד שהיא נגמרת. במקומות מסוימים מדובר בהצתות סדרתיות. חוות רימונים שנמצאת בין הביקה לשומרון חובה הצתות כמעט אחת ליומיים. חקלאים נוספים בשומרון ובביקה מתמודדים עם מצב שהולך ומסלים. נזקים עצומים כאילו של שדות חיטה שלמים שנשרפים, יבולים של שנה שלמה. עברנו דברים יותר קשים ועברו לפנינו דברים יותר קשים, והצתות זה לא מה שישבור אותנו, אנחנו פה בשביל להישאר. הצתה גדולה באזור הרכביר קילתה מצפה שהוקם לזכרו של עמיחי ונינו, השם יקום דמו, לוחם שנפל בשבעה באוקטובר בעודו מגן על תושבי העוטף. מצפה שלם שעבדנו עליו במשך באמת כל כך הרבה זמן פשוט נשרף ברגע אחד. אנחנו נמשיך מרוחו של עמיחי. עוד שלושה שבועות אנחנו נעמוד פה במצפה חדש שיוקם. הקיץ רק מתחיל, ולחקלאי יהודה ושומרון נותר רק לקוות שצהל והמשטרה ינקטו בפעולות לסיכול טרור ההצתות לפני שהמצב יצא משליטה.